מורה טובה לכולם, כתבה ריקי זקן. יש לי מורה טובה לכולם, אין אצלה כזה דבר, אחד טוב ואחד פחות, כל לב מורתי יודעת לאחות. כי היא מורה טובה, תמיד היא מקשיבה לכל ילד וילדה, היא קרובה. מורתי מיוחדת, יש לה לב זהב, היא מסבירה היטב לכולם. אצלה אף אחד לא נותר מאחור, לכולם מורתי נותנת יד ובאה לעזור. ואף אם הייתי ילד מעט שובב, אף אם הפניתי גב, ואפילו אם היה זה בוקר קשה, לאט היא ניגשת את השקט מבקשת. יש לי מורה אלופה, תמיד את הרעש בשקט היא מחליפה. מזכירה לכל אחת ואחד שהיא ילדה מיוחדת והוא ילד מיוחד. מורתי טובה לכולם.